קח, אתה, קרא. ומי שיתבונן עוד קצת יראה, כי לא רק שהרצון שלו בשליטתו, כי לא רק בשליטתו, כן. אלא שאפילו הקיום העצמי שלו לא בשליטתו כלל. כי הרצון קיים בגלל שהאדם קיים, שהאדם עצמו קיים. כי תכף שהאדם מודע לעני שלו, מיד יש לו רצון. כי אני פירושו לחוות חסר של מה שאינו אני. וכפי שהתבהר וכל זה בקורות אחרים, ולכן ביחד היא תחושת העני בא תחושת הרצון, שהוא הרצון שיש לאדם להשלים את החסר שלו. את החסר שלו, סליחה. ולהשיג את השלמות של מה שנפרד כאן, עוד. והקיום העצמי של האדם עצמו הוא לא בשליטת האדם עצמו. כי האדם עצמו לא בוחר אם להיות קיים או לא. והאדם יכול בכל רגע ורגע להיעלם לגמרי כלא היה כלל, והאדם לא יכול לעשות שום דבר בעולם כדי להבטיח את זה. שברגע הבא הוא ימשיך להיות מודע לכך שהוא עצמו קיים. כי הקיום של האדם הוא לא בשליטתו, והוא גם לא יכול להיות בשליטתו. כי מי שאינו קיים עדיין, הוא לא יכול לגרום לעצמו להיות קיים. חכה, בואו נסיים את הרעיון. והקיום של האדם עצמו הוא לא יותר מאשר אפשרות בלבד, אך שלא מעבר לכך. כי אדם יכול להיות קיים או לא להיות קיים, והנשמה של האדם היא לא נצחית כמו שחושבים. תדגיש, יש הדגשה. והנשמה של האדם היא לא נצחית כמו שחושבים המון העם הטיפשים והמשוגעים, כי שום דבר בעולם קיומו לא נצחית. כי אפילו העולם עצמו קיומו לא נצחית. שום דבר קיימו לא מחויב. יפה, אז מה קראנו? אז מה שיש פה זה תהליך כזה של התבוננות. קודם כל אתה מתבונן, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? כי יש לי רצון. זה שולח אותך להתבונן יותר פנימה, למה בכלל אני רוצה? זה שולח אותך יותר להתבונן פנימה, למה בכלל אתה קיים? מי שמתבונן למה הוא שואל, למה אני בכלל קיים? אז קודם כל כתוב פה ככה, מיד שאתה קיים יש לך רצון, אי אפשר להיות קיים בלי רצון. אם אתה קיים, יש לך רצון. למה אם אתה קיים יש לך רצון? אם אתה יודע שאתה קיים, פירושו שאתה יודע שיש משהו שהוא לא אתה, אם אתה יודע שיש משהו שהוא לא אתה, אתה יודע שאתה לא אשלם, אם אתה יודע שאתה לא אשלם, זה אומר שאתה חווה חסר, אם אתה חווה חסר, יש לך רצון להשלים אותו. כל מהות החסר זה התחושה של החוסר שלמות. זאת אומרת, עצם זה שאתה יודע שאתה קיים, זה גורם לכך שתחווה שאתה חסר משהו. זה הובן עד עכשיו. מה שהומשך עלה, זה שאתה מתבונן פנימה, אתה אומר, אני חייב להבין, אז אתה מנסה להבין, ולמה אני קיים? עכשיו, אז מה שכתוב פה, שהמון העם, הטיפשים המשוגעים, חושבים שהנשמה קיימת לנצח. יש תורות שלמות שמגיעות למסקנה שיש תמיד נשמה והיא קיימת לנצח. אבל זה לא נכון. כי שום דבר לא מחויב שהוא יהיה קיים. כל דבר שקיים, יכול להיות שהוא לא יהיה קיים. איך אני יודע? כי קיים זה תמיד בקונטרסט של הלא קיים. אם הוא לא היה יכול להיות לא קיים, אז לא היה משמעות לקיים. אז אין משהו נבר לנבר ואז ומתמיד? יש משהו. קוראים לו אין משהו. אין משהו. מה אתם קוראים לו? אין משהו. האין משהו הוא קיים תמיד. למרות שגם הוא יש לו הפך. יש לו הפך של יש משהו. אבל היש משהו, אין משהו ביחד, הוא תמיד קיים. וגם הוא יש לו הפך. אבל זה סיפור עובר. אז הוא תמיד יהיה קיים. בוא נלך על מה לא בטוח קיים, בסדר? הרעיון הוא, בן אדם מתבונן פנימה למה אני קיים, מגיע להבנה ולחוויה שהקיום שלו לא בשליטתו. הוא לא יכול לוודא שהוא יהיה קיים. בן אדם לדוגמה עובד כדי שהוא מתכנן שבפנסיה נגיד יהיה לו כסף. אבל זה הוא מניח שהוא יחיה עד הפנסיה. ונניח שהוא יחיה עד הפנסיה. אבל מי בכלל מבטיח לו שבעוד שנייה הוא יהיה קיים. יכול להיות שבעוד שנייה התודעה שלו נכבט. לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. מה אתה עושה? אתה יכול בעוד שנייה להיעלם. לא למות. התודעה שאתה אומר אני נכבר, אין יותר אני. נגמר אני. התחושה הזאת נעלמת. מצוין. אולי. אבל אל תהיה בטוחה מצוין. אם יגידו לך עכשיו את נעלמת, תגידי לא, לא רוצה. אולי כן רוצה. כשיציבו לך את זה נראה אם תרצי או לא. עכשיו את רוצה כי את לא מאמינה שתיכה. כשתעמדי מול החומה. את רוצה להיעלם? את הספר הזה תקריא עד שתביני. הנה, אם את רוצה זה יהיה הסימן. טוב, הבנו את ה... הנה, יש לך עכשיו, את רוצה? מאוד רוצה? הנה פה, יש לך. יש פרק איך להיעלם. תחפשי איך להיעלם או להיעלם, תמצאי. את
טוב, הבנו, אז הראינו, עכשיו תסתכלו, כל מה שאני מדבר איתכם, זה כמובן דברים נחמדים מאוד, אבל שאפילו הם מובנים, השאלה היא, זה עד כמה אתה חווה אותם. זאת אומרת, כי כל מה שדיברנו עכשיו על הרצון, בסדר, אתה עוד מדי פעם תתבונן, תגיד פעם אני חווה שאני רוצה, פעם אני חווה שמחליטים לי מה לרצות, אבל כמה אנשים יכולים להגיד שהם חווים שמישהו בוחר להם אם להיות קיימים או לא. זאת אומרת, שאתה באמת הולך ברחוב, ואתה יודע שאתה בכל שנייה יכול להיעלם. אתה אומר, זה משהו עכשיו מכריע לזה שאני אהיה קיים. ועד שהבן אדם לא יחווה שהקיום שלו תלוי במשהו אחר, עד אז הוא גם לא יחווה את מה שיש אחר כך שהוא אלוהים. כי אחר כך בא עוד, עוד עומקים עד שאתה הראשון ועד שהכל אחד. אבל אתה צריך לגבי רמת החוויה, לא מגבי רמת ההבנה. ולמה אתה לא חווה את מה שאתה מבין? כי אתה לא מבין עד הסוף. אבל אם תתבונן עוד ותבין עד הסוף שברור לך שאתה זה התודעה שבכל שנייה יכולה להיעלם, אז אתה, אם תבין את זה, אתה באמת תחווה את זה. כשתגיד למישהו, אני מתכנן, תגיד מה אני מתכנן? כאילו, מי זה אני מתכנן? זה משהו שגורם לי להיות קיים, שגורם לי לחשוב שאני מתכנן, וזהו, לא מעבר לכך. מה הבנתם? השאלה את זה? יש לי שאלה לא קשורה. אז לא קשורה, אז אחר כך. מה הבנת? תסביר אתה. שאם מתבוננים פנימה מספיק עמוק, אז רואים שאפילו הקיום עצמו הוא תלוי במשהו חיצוני, בהרגשה. ושבעצם... ההרגשה תלויה במשהו חיצוני. הרגשת הקיום. הרגשת הקיום, אתה מרגיש שזה תלוי במשהו חיצוני. אוקיי. ואז אתה מבין שכל החוויה עצמה היא... כל מה שמתלבש, כל מה שמתלבש על החוויה של אני קיים... כן, אבל אמרתי עוד משהו, שכדי לחוות את האחד, החוויה של האחד נמצאת אחרי החוויה הזאת. צריך לעבור את החוויה. כן, כאילו אם אתה אפילו לא חווה את זה, כאילו זה היה כאן זה הגיוני הכל. כאילו, אבל אם אתה בשכל ביום יום, במוח שלך, שאתה אומר למישהו אני ואני ואני, ואתה כאילו יש לך מלא דברים על האני שלך, אתה לא, אתה שוכח שאני הזה הוא רק אפשרי המציאות, הוא רק יכול להיות כאן, יכול להיות כאן, אתה לא תמור אופציה, יכול להיות בשנייה עושים, בוא נמאס לו ממנו, בוא נחבא את המנגן, אין יותר, אין יותר את התודעה שלו. והוא כיתר מספיק, צ'אט, שימו אותו. אם אתה לא חווה את זה, ביום יום בשוטף, אז איך אתה מצפה לחוות את מה שיש מעבר לזה? עכשיו, אבל מה הסברתי שאיך לחוות את זה? למה לא חווה ואיך לחוות? למה בן אדם לא חווה את זה ביום יום? כי? כי זה שהוא קיים. לא, זה שהוא קיים בזמן. כי הוא לא מבין עד הסוף. הוא אומר, נכון, אבל אני קיים, אבל אני פה, אבל אני אישה, אבל אני תמיד קיים, אבל איך אני אעלם? אבל אם אתה באמת יתבונן, מה זה אני? מה זה בסך הכל אני? אני זה משהו שקיים. יש כיסא, יש אני, זהו. יכול להיות כיסא, יכול להיות כיסא, יכול להיות אני, יכול להיות אני. לא חייב ששום דבר. למה דווקא האדם חווה את האני ולא את האין אני שלו? הוא חווה גם את האין אני שלו. אז למה הוא לא חווה אותו? חווה אותו, אחרת הוא לא חווה את האני שלו. דרך אגב, אתה תמיד חווה רק את האין אני שלך. סתם, אני יכול להגיד לך שאתה תמיד חווה רק את מה שאתה לא. אבל זה לא משנה, כי אחד מהצורות שנתפסת זה אתה. טוב, הבנו, עכשיו אנחנו הפסקה כמה דקות ונמשיך.